שלום חגית, איזו שמחה יש לי לפגוש אותך כאן בסיפור 555 בשרשרת הטראומה, ואני מצפה ממש בהתרגשות ובכיליון עיניים לתרומה שלך. עכשיו אני רוצה להציג את חגית לפני כולם. חגית זלבו, אני חושבת שהיא אומנית היופי, כך אני מגדירה אותה בתוכי, יופי גם בחוץ וגם בפנים. היא אדריכלית פנים, מעצבת חללים, וגם אדריכלית נפש, מעצבת חללי נפש. יוצרת בהרבה תחומים, היא מלווה רוחנית. היא עוסקת ב-NLP, שהיא תסביר משהו על הנושא הזה, והיא גם משוררת, היא יוצרת ערכות קלפים מדהימות, יפהפיות, שיש בהם צילומים שלה, צילומי טבע נהדרים ושירים שלה. ועכשיו שתינו מתרגשות לספר החדש שלה, שנקרא פעימות של אהבה. זה ספר וקלפים שאני הכרתי לפני 6 שנים, נכון, נכון. ואני רוצה עכשיו, פעימות של אהבה זה הספר הראשון, והספר החדש, הוא תראי לנו אותו לרגע, חגית. הנה, אני מראה לכם את החדש. כן, זה החדש, לחישות מחושפות. נכון. אני ממש כבר רוצה לראות אותו, ורציתי לשאול אותך, חגית, מה זה אדריכלות פנים ואדריכלות נפש? מה הקישור שאת עשית? אוקיי. אז באמת, במשך 2 עשורים הייתי אדריכלית פנים, נכנסתי לבתים, הצפתי, תכננתי, בניתי בתים מאפס אפילו, על נייר לבן. ובעקבות איזה משהו שעוד מעט נדבר עליו, עוד מעט נספר עליו, שיניתי, עשיתי איזה סוויץ', ונכנסתי לתוך הבית הפנימי של האדם. בית פנימי של האדם זה כמו בית מקדש שלו, זה הבית המקדש שלו. בן אדם יכול להשקיע $1,000,000 ולתכנן בתים, אבל כשהבית הפנימי שלו, כשהיסודות ראויים, שהאמונות מגבילות יותר מאשר מלהיבות, כשהיסודות שלו והערכים שלו, שהוא רחוק מהם לגמרי, אז לא שווה כלום. כלומר, הבית הפנימי של האדם הוא כל כך חשוב, יש לו גם יסודות, יש לו גם ערכים, יש בתוכו אמונות, יש בתוכו ברכת השם. וברכת השם בבית הפנימי זה בעצם הגוון של הבן אדם. אני רוצה לשאול אותך, לפני שאנחנו ממשיכים כן, בעניין הזה, כן, איפה פגשת את הטראומה בחיים שלך? כי זה הנושא שלנו, מה קרה ואיך זה נכון. השפיע עליך? אני הולכת 16 שנה לאחור, בעלי עבר תאונה, והוא איבד את הרגל שלו בעקבות התאונה הזאת, והתחלתי לשאול שאלות. התחלתי לחפש בכלל מי אני בתוך כל הסיטואציה הזאת? מי הוא בתוך כל הסיטואציה? למה זה קרה? איך אנחנו הופכים את הלימון הזה ללימונדה? זה היה המפגש הראשון שלי בעצם עם טראומה, אוקיי? משם, בעצם אחרי שנה בערך, יצאתי למסע עם עצמי, ובמסע הזה, חלק מהמסע היה ללכת ללמוד אימון רגשי, ואחר כך גם NLP, ולהתחבר לפוטותרפיה. יצאתי למסע בטבע, עם מצלמה עליי, טיילתי בים שעות, אולי עוד מעט נרחיב על זה, וצילמתי, ופתאום התחילו לרדת מילים, וכתבתי, התחברתי לתוך איזשהו מעיין שלא הכרתי קודם. לא הכרתי את המעיין הזה קודם, מעיין של כתיבה, מעיין של צילום, ומשם התחילו להגיע כל התובנות, ונפתח לי איזשהו נתיב, שממנו לא יכולתי לחזור. נפתח לי שער בעצם, וממנו לא יכולתי לחזור אחורנית, לעולם הקודם שלי. והעולם הזה אמר לי, תיכנסי עוד, תעמיקי עוד, תעזרי לאנשים דרך הסריטות שלך, דרך הסדקים שלך. אני אומרת כזה דבר, כשבן אדם נשרט בחיים שלו,
שבן אדם נסדק ונשבר, משהו בו מתרחב. אור גדול נכנס לתוכו, ואז הוא יכול לעזור לאנשים אחרים. משם זה מתחיל. וככה את מחברת את עולם היצירה עם עולם הטיפול? אז זהו, אני בנשמה שלי, בבית הפנימי שלי, אני גם יוצרת וגם מטפלת בנשמה. אני לא יכולה להתעלם מזה. גם שעשיתי בתים, אני טיפלתי באנשים וטיפלתי בבתים עצמם, ריפיתי את הבתים. אז אמרתי, אוקיי, איך אני מחברת בין שני העולמות האלה? כי כשאני רק ביצירה, זה לא מספיק, לא מספיק לי. כשאני רק בטיפול, זה לא מספיק לי. אני חייבת לשתף בין העולמות האלה. ואז הגיע העניין של הצילום, והעניין של הקלפים. והקלפים כאן, הקלפים שהתחלתי ליצור, בעצם חיברו לי בין העולמות, בין עולם היצירה לבין עולם הטיפול. איך זה ככה קורה? בעצם גם, איך כן. זה קורה? איך זה קורה? אוקיי. סיפרתי על הסיפור הזה של, בעצם יצאתי למסע הזה. יצאתי למסע, פשוט אמרתי, אני לא יכולה לעבוד יותר, אני חייבת להבין מי אני בעולם הזה. ובאמת, לקחתי מצלמה, שמתי אותה עליי, ויצאתי לים. והתחלתי לאסוף בים המון שברי זכוכית. כל הכיסים שלי התמלאו שברי זכוכית. יכולה להראות לנו אולי איזה תמונה. כן, כן, כן. הנה, מה אנחנו רואים פה? אני מראה איזשהו קלף מתוך פעימות של אהבה. פעימות של אהבה זה הערכת קלפים הראשונה, והספר הראשון שהוצאתי, בעקבות המסע הזה שקרה לי. לא יכולתי להשאיר את זה. זה מה שחיבר בינינו, נכון? זה מה שחיבר בינינו, נכון. לא יכולתי להשאיר את זה בתוכי. התחלתי לשתף שירים שכתבתי, ואז פתאום אנשים היו שולחים לי הודעות. היו רואים את זה בפייסבוק והיו שולחים לי הודעות. חגית, את כתבת את השיר הזה עליי? ואני הייתי אומרת, בלב שלי, לא. ואז היו ממשיכים ואומרים לי, תקשיבי, אני קראתי את השיר ואני לא מפסיקה לבכות. זה נגע בי, זה כאילו את כתבת את זה אליי. חגית, תני לנו שיר שלך. תמחישי לנו. שיר שלי. אוקיי, אני דווקא אראה לכם את זה. מה אנחנו רואים פה רק רגע? ולשיר הזה קוראים לקלף את הכאב. לקלף את הכאב, כן. לפעמים כשכואב בפנים, מספיק אדם אחד בעולם כולו, שיחבק חיבוק תמים, שינשק את הפצעים, שיואב באמת מהלב, שירפא מכאובים. ואותו אדם, מספיק שיקשיב, מספיק שקולו ילטף בעדינות, ויקלף את השריון, את הקליפות, את חומת ההגנות, עד שהמחושים יצאו בעדינות מהשבלול, ויחזרו אט האמון והאמונה, עד שתשוב אל הלב הנביאה של מעיין האהבה, והאדם הזה הוא אתה. וזה באמת הרגשה שכתבת אותו עליי, על כל מי שקורא אותו. ממש, ממש. בעצם כתבתי את השירים האלה עליי. דרך הכתיבה ריפיתי את הנשמה שלי. כן. אבל כששיתפתי את השירים הבנתי דבר חשוב. הבנתי שהשירים האלה הם לא שלי, הם רק עברו דרכי. ואני מחויבת, זו שליחות, אני מחויבת לשחרר אותם לאוויר העולם. אני חייבת לשחרר אותם כי זה עוזר לאנשים אחרים, זה מרפא אנשים אחרים. והתחלתי לכתוב את הספר, ויום אחד אופרה התקשרה אליי, ואמרה לי, חגית, אני קראתי את הספר, והוא נגע בעמקי נשמתי, ואני חייבת לפגוש אותך. נכון. וככה נפגשנו, אני מזכירה רגע לאופרה, נפגשנו דרך הספר הזה, זה הספר הראשון שהתנסיתי עליו, וכתבתי אותו, הוצאתי אותו לאור. ואנחנו מוכרים אותו במכון נורד. נכון, ואז יצאו הקלפים, ומהרגע שהוצאתי את ערכת הקלפים הראשונה,
זה פשוט לא הפסיק, כי פתאום היצירתיות רק רצתה עוד ועוד, והוצאתי עוד ערכה ועוד ערכה. אחת הערכות שנמכרות אצלי מאוד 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 זה שערים ומפתחות, שערים ומפתחות. ואפרופו שערים ומפתחות, שערים זה המילה החדשה לשיעורים. כי עד היום אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אנחנו עוברים שיעורים, גם זה שבעלי עבר תאונה, וגם זה שאני בעצם ניסיתי לחפש מי אני, זה, עברנו שיעור בחיים, נכון? עברנו שיעור בחיים, אבל זה לא שיעור, זה שער. כי כל פעם שאנחנו נופלים, וזה הפליאה בנפילה, כל פעם שאנחנו נופלים, מגיעה לפתחנו הזדמנות לפתוח שער למרחב חדש, ולקחת ביד, להחזיק ביד את המפתח הזה, לפתוח אותו ולהתרחב ולגדול. וזה מה שאני מנסה להסביר וללמד גם אנשים שמגיעים אליי לטיפול, לליווי, כי בעקבות מה שקרה, הלכתי ללמוד אימון רגשי, ואחר כך גם NLP, אבל איך NLP? אני כל כך התחמקתי מזה, כי NLP נראה לי כל הזמן מוח, שכל, גם מה זה ואני לב. NLP? אנחנו לא בדיוק יודעים מה זה NLP. נכון. אז NLP בפירוש זה ראשי תיבות של נוירו, לינגוויסטיק, פרוגרמינג. כלומר, שינוי המערכת העצבית במוח דרך השפה שלנו, לשנות דפוסים שליליים בדפוסים חיוביים. והשיטה הזאת מבוססת על 14 הנחות יסוד, אפילו יותר היום, ועושים איתה נפלאות. אז יום אחד מישהי מתאמנת, הגיעה אליי לאימון רגשי, ואומרת לי, היא למדה NLP, היא אומרת לי, חגית, את עושה NLP? אמרתי לה, לא, אני לא יודעת מה זה NLP בכלל. ואז הלכתי ללמוד מה זה NLP, כדי לראות מה אני עושה. כך הגעתי ל-NLP, וכמובן ה-NLP... בקורס מאסטרים שהתרחש אצלנו במכון נורד. נכון, בעליית הגג המופלא שלו. בעליית הגג של טבעון שלי. נכון, ממש כך. ומאז, בעצם, זה מה שאני עושה. כלומר, אני עוסקת ביצירתיות, אני כל הזמן יוצרת, אני כותבת היום ספר ואוטוטו יוצא לאור הספר, אבל זה גם יצירה וגם ריפוי. כי כל דבר אפשר לרפא טראומה. אוקיי. איך את חושבת שאפשר לרפא טראומה? מה היסודות הריפויים של הטראומה? אוקיי. בשיטה שלך. אז קודם כל בואי נדבר מה זה טראומה. כן. נכון? מה זה טראומה? טראומה, בהגדרה שלה, זה איזשהו משבר שבן אדם עובר, שהוא מגיע למצב של חוסר אונים מוחלט, ואז נוצר איזשהו נתק, איזשהו שבר, איזשהו קרע, אוקיי? במרחב שלו, נקרא לזה, בהגדרה המילולית זה משבר בעור, שבר בעור. ואני קוראת לזה שבר בעור, באלף. לאו דווקא בעור, בעור. בעור, את התכוון בעור, בסקין, כן, ובעור בלייט. בדיוק, כי ברגע, אנחנו הרי מחוברים לניצוץ הנשמתי שלנו, לאור האלוהי. ברגע שנוצר איזשהו ניתוק באור הזה, מי אנחנו? אנחנו לא כלום. אנחנו מנותקים מאיזשהו משהו הרבה יותר גדול מאיתנו, שאני קוראת לו הבורא, שאני קוראת לו הבריאה, ואני לא מדברת ברמה הדתית בכלל, אני מדברת ברמה הרוחנית כרגע, אוקיי? אז אפרופו טראומה, כולנו הרי חווינו טראומה ב7/10. ועדיין. וכל הטראומות, גם האישיות וגם הגלובליות, פגשו אותנו, ואנחנו פגשנו בהם ב7/10, ועדיין.
ועדיין. כן. אז איך בעצם מרפאים? אחד, מדברים על זה. מדברים על זה, נותנים לזה מקום. שניים, מדברים גם רגש. שמים את הרגש במקום שאפשר לדבר עליו. או לדבר איתו אולי, או לדבר איתו, או לדבר איתו. לדבר הוא איתו. קיים שם. כן. ככל שאנחנו מדחיקים טראומה או רגש או פצע, הוא ימשיך לדמם עד כדי דימום בטני. ודימום בטני, למשל, יכול לגרום למוות. אני בכוונה מקצינה, בסדר? יכול לגרום למוות. אז שאנחנו פותחים את זה, ואנחנו נותנים לדבר מקום, אז הוא קיים. ואפשר להגיע ולהסתכל לו בעיניים ולתת לו תשומת לב, ולהכיל את זה. חגית, זה מה שאת עושה בסדנאות כתיבה שלך? זה מה שאני עושה גם בסדנאות כתיבה, וזה מה שאני עושה באישי, באחד על אחד, אוקיי? בסדנאות כתיבה אני יותר, אני לא מדברת על טראומות, אני יותר נותנת מקום לעוצמה של הבן אדם, לברכת השם שלו, אפרופו ברכת השם, לבוא לידי ביטוי. דרך סדנאות כתיבה אני מאפשרת או מזמינה אדם להתגלות בפני עצמו. בפני עצמו, זה הכי חשוב. אם בן אדם לא מכיר בערך של עצמו, אז הוא לא מכיר בבית הפנימי שלו. הוא מחפש כל הזמן. אם בן אדם לא מכיר בחדר מסוים בבית הפנימי שלו, שסגור, שחשוך, שהחלונות שלו מוגפים, אז הוא כל הזמן יהיה בחיפוש, הוא כל הזמן יחפש בחוץ, ייסע עד לסוף העולם, כשהאוצר נמצא בעצם בתוכו. אז זה מה שאני מנסה לעשות גם במפגשי כתיבה, ובעיקר במפגשים אישיים, באחד על אחד. להזכיר לבן אדם מי הוא, להזכיר לו מה הצבע שלו, להזכיר לו את הערכים שלו. כי ככל שאנחנו מתרחקים מהם, אנחנו בעצם מתרחקים מהמקום הקדוש לנו, באישי ביותר. אנחנו ממש מתרחקים מהבית הפנימי. מאיפה באה ההשראה שלך לספר החדש? ללחישות מחושפות. כן, יפה. אז קודם כל, ההשראה שלי באה תמיד מהטבע, בסדר? כשאני בטבע, אז אני נמצאת באיזה מין זון כזה, של אין לי מחשבות, אין לי לחץ, אין לי... יש לי, לא אין לי, יש לי חיבור, יש לי, כל החושים שלי פתוחים, וזה נקרא להיות ערה. כשכל החושים שלנו ערים, אנחנו בנוכחות. וזה אחד הדברים החשובים בעיניי לכל בן אדם, להיות בנוכחות. אז ההשראה באה מהטבע, קודם כל. והייתה תקופה, לפני שהתחלתי לכתוב את הספר, שסבתא שלי הגיעה אליי הרבה. והזכיר לי דברים... באופן רוחני, הגיע אליך באופן רוחני. כן, הגיעה אליי באופן רוחני, נכון. והזכירה לי כל מיני דברים, כל מיני סיפורים שהייתה מספרת לי, כל מיני דברים שנוגעים בעולם שלי היום. אז התחלתי להיפגש איתה דרך הספר. ולכתוב את מה שהיא הייתה מספרת לי, וממש לכתוב את זה. וכל מה שהיא הייתה מספרת לי, כתבתי את זה כלחישה. זו הלחישה המחושפת, אוקיי? לחישה, כן. איך זה לחישה? מדוע זה לחישה? מה העדינות הזאת בלחישה? קודם כל יש איזה משהו קסום, נכון? בלחישה, ולא באמירה. לחישה זה דבר מאוד עדין, זה דבר שהוא מלטף, נכון? לחישה היא מלטפת, היא כמו רוח שמלטפת אותנו, אוקיי? ומחושפת, כי סבתא שלי באמת הייתה מחושפת, היא הייתה מחושפת, וכשהיינו הולכות לטבע ביחד, היינו הולכות לחפש פטריות בטבע, ביער,
והייתה מספרת לי על כל מיני צמחי מרפא, והייתה אומרת לי, ככה אני מתחילה את הספר דרך אגב, תדעי לך שאני מכשפה, בת מכשפה, וכל מי שיבוא אחריי הוא גם מכשפה, בת מכשפה, ובעצם סבתא שלה, לא סבתא שלה, אמא שלה, סבתא רבתא שלי, הייתה מרפאה דרך צמחי מרפא, ודרך כל מיני כתבים שהיא קראה של הרמב"ם. היא הייתה רופאה, אבל בלי תואר של רופאה, היא הייתה מרפאה אנשים ונשים בעיקר. וכל הסודות האלה עברו ממנה לסבתא שלי, לאימא שלי, אליי, וזה מה שאני מעבירה היום לנכדה שלי, דרך אגב, גם. אז זה משהו שעובר מדור לדור, זה לחישות מחושפות שעוברות מדור לדור. עכשיו אני מבינה הרבה יותר את מה שאת מעבירה לנו. שתפי אותנו באחת הלחישות, בבקשה. באחת הלחישות, אוקיי. אחת הלחישות נקראת לחישת ראייה ראויה. ראייה? ראייה ראויה. אז יש כאן גם, את מוכנה להיות ראויה, זה אחד, וראייה. ראייה זה אחד החושים בעיניי החשובים ביותר. כלומר, אם אני לוקחת רגע את הפוטותרפיה, אוקיי? זה טיפול באור. אור נמצא במילה ראייה. כלומר, עצם העובדה שאנחנו רואים, אנחנו מתעסקים באור ופחות בחושך. אז הלחישה הזאת אומרת ככה, אל תסתפקי בלרצות את זה, אלא תראי את זה. אל תסתפקי בלראות את זה, אלא תהיי את זה. כלומר, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אני רוצה את זה, אני רוצה להיות כך וכך, אני רוצה לעשות את זה, אבל זה משאיר אותנו בלרצות. מה היה קורה אילו נראה את זה? ממש נראה את זה דרך העיניים של אלוהים, אני קוראת לזה, לראות את זה דרך העיניים של אלוהים, לראות את מה שאנחנו רוצים דרך העיניים של אלוהים. ואז מה קורה שאנחנו מתחילים לראות את זה? סימני דרך מתחילים להגיע אל מולנו, כל מיני צירופי מקרים, כל מיני אנשים שפוגשים אותנו ובוף, משקפים לנו את זה ממש. ואז מה שקורה, אנחנו לא רק רואים את זה, אנחנו גם הופכים לזה. הנוכחות שלנו הופכת להיות מה שאנחנו רוצים, ואז זה באמת קורה. זה נקרא לממש את המציאות שאנחנו רוצים לעשות אותה, ליצור את המציאות. אוקיי? זה הלחישה הזאת. יש איזה שיר שאת רוצה מתוך הספר, או איזה לחישה, לקרוא לנו אותה? אני אעלה אותה. זה בסדר שאני אעלה אותה? אני אעלה אותה, אני אראה, רק אם אני הוסט בעצם, אני יכולה להעלות אותה? כן, את יכולה להעלות אותה. אוקיי, אז אני אנסה לעשות את זה, הנה אני אנסה לעשות את זה, אוקיי. הנה הלחישה. וואו. הנה הלחישה, ואני אקרא אותה. אני אקרא את הלחישה הזאת. הלחישה הזאת היא לחישת השתקפות. הביטי ילדה, בבאר נשמתך. וראי את דמותך משתקפת מולך. כמה יפה את, כאשר את היא את. השילי כאב, הישירי מבט. כי אור גדול זוהר בפנים, שירת אהבה מנגנים פעמונים, היי, גלי את ברכת הגן, כי חיכית יובלים והגיע הזמן. אז החזיקי לפיד, הישירי מבט, ויזכרי ילדה בכל מי שאת. וואו. זה באמת וואו. ואני מבינה שכאלה לחישות יש עוד ועוד ועוד בספר, והוא עומד לצאת לאור. ממש היום קיבלת את העתק שמש, נכון.
ואנחנו כולנו מחכים שהוא יצא לאור, ואת יכולה אמן. לומר שאם הספר הזה, שבוודאי רק אחת מהיצירות הנפלאות שלך, האם את יכולה לנסח את החזון שלך? מה החזון שלך? לאן זה הולך? לאיזה עולם יותר טוב את מכוונת ומעצבת אותו ומזמינה אנשים לעצב את עצמם? אז שאלה מצוינת, עופרה, ותודה על השאלה הזאת. החזון שלי זה לפתוח אנשים, לפתוח את המנעד, להרחיב את המנעד, ולפתוח אנשים לשפת האהבה. שפת האהבה. אהבה. כן, שפת האהבה, במיוחד היום, במיוחד, ממש במיוחד בימים האלה, במיוחד בשנה האחרונה שעברנו, אוקיי? שפת האהבה היא מתחילה מהלב, היא מתחילה מפתיחת המנעד שלנו לכמה שיותר אפשרויות וכמה שיותר סוגים של אנשים, בלי קטע של דת, בלי קטע של מין, בלי הכל אפשרי להכיל אם אנחנו פתוחים בלב שלנו, אם אנחנו פתוחים במיינד שלנו, ברוח שלנו. אז זה אחד הדברים בחזון שלי, לפתוח אנשים לשפת האהבה, ללמד את שפת האהבה, דרך השירים, דרך הכתיבה. יש עוד דבר שאני עושה היום, שהוא מרגש אותי מאוד מאוד מאוד. מה זה? אז חלק גדול מהשירים שכתבתי, הולחנו על ידי הבן שלי, קוראים לו ניב. על ידי ניב הבן, כן. הוא מוזיקאי. הוא מוזיקאי. אהה. הוא הלחין חלק גדול מהשירים, ואז יצאנו עם איזשהו מופע, יש גיטריסט שהוא המנהל המוזיקלי שלנו, ויש שתי זמרות ששרות את השירים, ואנחנו ממש ככה, ממש מופיעים, עושים מין מופע כזה. גם את שרה? לא, אני לא שרה, אני מדברת, אני מקריאה את השירים, אהה. אני מביאה כל מיני נושאים, זה כמו סוג של הרצאה ומופע כזה, מעלה כל מיני נושאים לידי מודעות, אבל את יודעת, אתם יודעות, ברגע ששומעים מוזיקה, קודם כל התדר שלנו משתנה, והלב נפתח, נכון? אז אני הייתי רוצה להגיע עם המופע הזה להמון המון מרחבים וקהילות. אני אשמח, זה החזון שלי, אני אשמח להגיע עם המופע הזה לכמה שיותר קהילות. מה קורה במופע ואיפה הוא מתרחש? עד כה הוא התרחש בחיפה, אנחנו יושבים על במה, מתחילים לדבר, מתחילים לנגן, ואני מאמינה שקורה משהו לאנשים שנמצאים במופע, משהו אצלם מתרחב, משהו אצלם נפתח, נוצר תדר חדש, וזה בלי להתנסה חלילה, התפקיד שלי היום זה להחזיק תדר, זה לשאת את הלפיד הזה, להישיר מבט ולשאת את הלפיד הזה שדיברתי עליו קודם. אז קורה שם איזה משהו בקהל, ואנשים יוצאים עם לב פתוח, עם חיוך על הפנים, עם לב מחייך, וזה עושה לי טוב, שאני רואה שמשהו משתנה אצל בן אדם, שהוא נכנס X ויצא Y, משהו בתוכי מתרחב ושמח. אז החזון שלי שהמופע הזה יגיע להמון המון קהילות ומרחבים, והלוואי ישנם שכך. שירים שלך שהבן הלחין אותם ממש? כן, כן, כן. דרך אגב, השיר שקראתי קודם, הביטי ילדה, זה גם אחד השירים שהולחנו. מולחן. כן. ובספר אני מקווה שאני אצליח עוד להטמיע את השירים, כלומר שיהיה גם פס שמע. לא רק יקראו, אלא גם יקשיבו לשיר וואו. בספר. הספר כרגע יוצא בהדסטארט, הוא עדיין בשיאו מה שנקרא, אפשר עדיין לתמוך בו, והוא יצא לאור בקרוב, אנחנו קרוב, מצפים קרוב. לו ומצפים למופע, ואני כל כך מודה לך, את השארת אותי עם כל ההיכרות העמוקה שיש לי איתך, עם כל המוצרים שלך שנמצאים אצלנו כאן בנורד, השארת אותי מאוד מאוד בשיחה שלנו, אני מרגישה שבאמת משהו נפתח בי, ואני כל כך שמחה שבאת. וואו, תודה רבה על ההזדמנות הזאת, ותודה רבה על המקום הזה, 555.
מקום נפלא. נכון, נכון.